ויצו הדסים, לפי דעתי היו צריכים לכתוב כאן גן עדן. זה היה גן עדן של הכיתה שלנו. הדסים, אמא שעשתה את חיי. באתי להדסים, ופתאום בפעם ראשונה פגשת את המשפחה שלי. עד אז הייתי כאילו ילד יתום, כי רץ בים לבד, הייתי מתקשר לחברים שלי קצת פושים, פושים צעירים. הייתי גומר בבית סוהר אם לא הייתי הולך להדסים. זה מביא כל כך הרבה רגשות. המקום כאן. אתם הדסים? אני גם הייתי בהדסים. שמי גדעון. אוקיי? שלום. אתם תלמידים טובים? כן. אני לא הייתי תלמיד טוב. והיו לנו מורים נהדרים, ועשינו מה שאנחנו רוצים, והיינו עושים קומזיצים פה, ורצים כל הזמן. כיתה ט', היו לי חברים, ואמרתי להם, זה מה שאני הולך לעשות. אני הולך לשבור את השיא הישראלי בדיסקוס וכדור ברזל. אני הולך לחיות באמריקה. אני הולך להיות מיליונר, ואני אהיה פרופסור. ניסקתי את הכל, בכוח רצון לא נורמלי, ולא שמתי לב על מה שקורה עם ההורים. למה את בהדסים? אין לי הורים. הייתי בעייתי מההורים בגלל שלא הייתי גם לומד הרבה בסדר. ולמה את פה? אותו דבר. אין להם הורים. מתוקה אין לה הורים, שבח אין לה הורים. באו לכאן בדיוק אותו דבר. פה חייתי את השנים הראשונות של חיי, וזו הייתה תקופה מאוד, מאוד קשה. כשאבא שלי היה שם, היה נועל אותי בדירה. שלא אזיק, אני לא יודע. כאן הייתי קושר את האופניים שלי, שאבא שלי לא ידע חס וחלילה, שיש לי אופניים, גנבתי כסף מאמא שלי, קניתי אופניים, והייתי עושה משלוחי פרחים. כשהיו שולחים 12 שושנים, הייתי מוציא שושנה אחת. שאף אחד לא סופר פרחים. ואחר כך, בערב, הייתי הולך לדיזינגוף פינת פרישמן, והיה לדלי כזה עם כל הפרחים שגנבתי, והייתי מוכר את זה בחצי מחיר. אז היו אנשים שמחכים כל יום שישי לילד הזה היפה שיושב שם ומוכר פחים, היו שואלים אותי, מאיפה הסקת את זה? אמרתי, להורים שלי יש גן לא רגיל. ופה חייתי את השנים הראשונות של חיי, עד שלקחו את אמא שלי לאשפוז, ללא סיבה. נשארתי בלי אמא. וזה היה הסוד הכי כמוס שלי בהדסים. חס וחלילה שהחברים שלי ידעו שם. אז להם אמרתי שאמא שלי נפטרה, אמא שלי מת, אין לי אמא. אף פעם לא התעניינו אחד בשני. אני שמעתי שהוא יתום מהם. יום אחד אני מסתובב פה ליד עץ הדומים, ואני רואה אישה עם ילדה, עם העגלה עם תינוקת, וניגשתי אליה ושאלתי אותה אם אני יכול לעזור לה במשהו. אז היא אמרה לי, כן, אולי אתה מכיר את הבן שלי? שאלתי אותה, מי הבן שלך? אז היא ענתה לי, גידו. גם עכשיו אני רועד, משום שגם אז רצתי מיד לחפש את גדעון, ואמרתי לו, גדעון, אמא שלך בחדר. הוא אמר לי, זה לא יכול להיות. אמרתי לו, לא רק שזה יכול להיות, אלא גם בילפת אותי ואמרת לי שאתה יתום מהם. אז הוא לפני שנכנס לחדר, הסתובב אליי ואמר לי, תן לי יד, ואומר לי, תשבע לי שבחיים לא תספר לאף אחד את מה שעכשיו אתה רואה. ונשבעתי לו. אני אומר שבהדסים לא היה עבר, היה הווה והיה עתיד. כל אחד הלך עם ההווה לעתיד. נכון. העבר נמחק. נכון, נכון, ללא ספק, ללא ספק. כי אם כל אחד היה סוחב על הגב את מה שהוא הביא להדסים, הוא היה יוצא מפה נכה. וכאן הגעתי ביומי הראשון בהדסים, והכניסה הייתה פה. הגעתי עם אבא שלי, ליווה אותי. יהודית הייתה אם הבית. היא לימדה אותי איך לסדר את המיטה. ולא סידרתי את זה טוב, אז אבי הכניס לי פליק. אז יהודית אמרה לו, אתה תצא מפה. היא אמרה, מעכשיו, גדעון הוא שלי. היחסים בין מורה ותלמיד, בהדסים במיוחד, לא היה קיים. כל המורים היו בעצם חברים של הילדים. כמו שעכשיו הדלת פתוחה, גם אז הדלת הייתה פתוחה, המקרר היה פתוח, וכל מה שהם רצו, הם באו... אפילו שגנבנו את הנגולות, היינו באים למשל את זה אצלך. זה אסור לספר. זה אסור לספר. זה החדר אוכל, וכאן יש סיפורים. היינו בתקופת הצנע, ולא היה אוכל טוב, היה רק סולת בבוקר ולחם. והם היו גדולים, הם היו גם מאוד מאוד בריאים בגוף. והם היו מגיעים לשם, ישר דופקים ככה בשולחנות, מלבינה לבניה, והיא סגרה את הכל, פחדה פחד מוות. אבל מה, דוד הטבח, הוא הייתה לו נפש קצת ספורטאית, אז הוא היה נותן להם תוספות מזון. תמיד הוא היה מכניס לי צוללות. מה זה נקרא צוללות? מתחת לתפוחי אדמה היה מכניס לי עוף. שאני הייתי ספורטאי טוב, ואני אמרתי לו, אני צריך כוח ושרירים. הוא היה כל יום שותה חלב עם דבש, כדי שיהיה לשרירים שלו. גלוקוזה. כן, זהו, זה אני זוכרת. והוא לקח פחים של שימורים מאחרי המטבח, איפה שהיו זורקים, מילא אותם בטון, שם צינור ברזל, הרעיון הזה בכלל. והוא היה מתאמן בפיתוח הגוף. זה היה כל דקה פנויה. כאן היה הכל חול, וכאן הייתי עומד ככה, מסתובב, זורק את הדיסקוס. אבל לפעמים הדיסקוס היה הולך שם, שובר את הגג. אז נכססתי לצרות. אבל נתנו לי לזרוק. כאן הייתי עומד שעות וזורק את הדיסקוס. כדור ברזל הייתי עומד בצורה כזאת, ועודף. אבל מה השיגוני אצלי, שיום אחד החלטתי שאני לא הולך לחדר אוכל בצורה נורמלית. אני הולך לחדר אוכל בצורה שעודפים כדור ברזל. המורים התחילו להיות מודאגים. אבל מה? התוצאות שלי התחילו להשתפר. ועוד שהייתי בהדסים, שברתי את השיא. ציינור! ואז התחילו גם לכתוב בעיתון, כי אני שלחתי תמיד את כל התוצאות לעיתונות. אני חושב ירמיהו קרא פעם הראשונה עיתון ספורט ב-1957. זה יום אחד בא, מה זה? כותבים מקום שני, הוא היה מקום ראשון, הוא פתאום היה מומחה, ירמיהו, לאתלטיקה קלה. בא ילד מתל אביב, שמנמן, קצת בריא. יפהפה. תמיד היה בחור יפה. יפהפה. זה תחרות שלא הוגנת. הוא ניצח אותי תמיד בקטע הזה, למדות שהנה נורית בחורה יפהפייה, הייתה חברה שלי. הוא לא רוצה להגיד, אני מדבר איתו בכלל. היינו 24 שעות ביחד באותו חדר. אני כבר לא יודע למי נתתי את הנשיקה הראשונה, לנורית או לגידון? אני כבר לא זוכר. זאת החורשה נשארה כמו שהייתה, למה אני זוכר אותה? זה קראו לה חורשת המזמוזים. אז לפעמים ישבתי שם עם איריס, למשל. הייתי נוגע לה ביד, אבל החברים שלי... ואיריס, איזה יפהפייה, אבל היא זרקה את הכדור טלי יותר רחוק ממך. אז אני התחבאתי מתחת למיטה, ונתתי פתקה להילל שייתה לה, אני אוהב אותך. אין לי את הפתקה, חיפשתי, לא מצאתי. אני הייתי מאוהב בכל הבנות האלה. הייתי ממש מאוהב לשיגעון, אבל אף פעם לא אמרתי להם. גדעון, אני זוכר, היה לו פרידה הראשונה, ישב איתה. אחר כך הייתה לו... ירדנה, אחר כך עדינה. היינו פריירים, אפילו יד לא נתנו. הייתי נוסע בטרמפים עם סימונה. הייתי הולך לעליות שאני אצטרך לעזור לה, אז אני אוכל לתת לה יד. חברתנו זיכרונה לברכה ירדנה, הוא היה חבר של אהבה גדולה, אבל הוא שם, היא פה. נדרכה באמצע, כך הם היו הולכים. אז שידעו שאיזה זוג הולך מהר, ידעו זה גדעון עם מישהי. ערבים שלמים מסתיילים בשדה, בשבילים, לא נוגע, לא מדבר, אבל רגיש. תודה רבה. אנא דודך היפה בנשים, אנא דודך ונבקשנו עמך, אנא דודך היפה בנשים, אנא דודך ונבקשנו עמך. דודי ירד רגנו, ירד רגנו לארוך הבוסר, דודי ירד רגנו, ירד רגנו לארוך הבוסר. מה נשמע? נהדר, נהדר. זה טוב. אחרי 50 שנה, היינו ביחד באולימפיאדה. יוסף. יוסף, שלום. דני דסה היה מעיר אותנו ב-6 בבוקר, אמר ב-6:20 ריצת בוקר. והיינו מתייצבים כאן ומתחילים התחרויות. והייתי חוזר לחדר חצי בוכה, למה? ושמיריאם הייתה משיגה אותי ב10 מטר. הייתה אלופת ישראל ב100 מטר, 200 מטר, והצגה את ישראל באולימפיאדה. ואת מהדסי? אני מהדסי. איזה גאווה. את יודעת שהיא הייתה השחומה היחידה הראשונה בהדסים. ולאף אחד לא היה אכפת. כולם אהבו אותה מלכת שווה. מלכת שווה היא הייתה. טוב, בהצלחה. אבא היה רופא שהכיר את אמא בקונגו הבלגית. אמא נהרגה בתאונת דרכים, ואבא הרגיש שכנראה שהוא לא יוכל להישאר איתי לבד. הגיע פה לארץ לבקר את המשפחה, והחליט לשלוח אותי להדסים. כל הצורת החיים וההדסים מאוד מצאה חן בעיניי. הלכו יחף, מכנסיים קצרים, דיברו בחופשיות, והיינו משפחה אחת גדולה. זה המגרש. זה מגרש הספורט. פה נהייתי אלוף הארץ. כאן היה מעגל הדיסקוס. אם הייתם באים, כל יום בשנה הייתם רואים 2 בני אדם במגרש, אותי ואת מרים. ודני דסה היה כאן מאמן אותנו. דני זה היה האלוהים שלי, גם היה האלוהים של... עכשיו, את היית רצה כאן אינטרוול טרנינג. כן, כן. אינטרוול טרנינג, ואני זוכר, הייתי זורק את הדיסקוס והייתי מחכה לך שתעברי, שאני לא אפגע בך. זהו, זה מה שיצא מאיתנו. בסך הכל יצא מאיתנו שני אולימפיאנס. אותה שנה. אותה שנה. המקום שאני הכי אהבתי, בגלל שאני נורא אהבתי את הטרקטורים. זה הגלגלים של הטרקטורים. הנה, הדיסק, זה שעבדתי. כל האלה אני עבדתי איתם. אני הייתי מומחה לכל זה. הכל סידרתי. אז כאן היו היפהפיות, איריס וירדנה וכל אלה, היפהפיות גרו פה ואנחנו גרנו פה. כן, פה היו מיטות, 4 מיטות מסביב, בכל זווית, ומיטה תחתית. למטה, כן. כמו שאתה רואה כאן את זה, היו כל אלופי העולם כאן מעליי, אני ישנתי פה למטה. בחדר הזה 8 שנים גרנו צ'ילי, יוסף, אורי מילשטיין, יקיר וחיסלי. בהתחלה נתנו לנו בשביל להתרחץ סבון, כביסה היינו מסתבנים. אחר כך הביאו לארץ פטנט חדש, סבון ריחני, וקראו לו איריס. התחרות שלנו היה מי משפשף יותר עם איריס. זה חגור, זה חגור. כשההורים היו מגיעים עם ממתקים לילדים שלהם, הילדים היו מחכים עד שההורים עוזבים, ואחר כך היו עושים מסיבה בכיתה ומחלקים את הממתקים. אם היה אחת שלא חילק, לא נשאר לו. הייתה לנו אם בית מקסימה בשם שושנה לרנר, ושהיינו חוזרים מהחופשים, היא הייתה נכנסת, עוברת את המקלחת על מנת שלוודא שהכל נקי, והייתה עושה עם היד ככה, אני נכנסת, אני לא רואה כלום, אוי גדעון, התפתחת בחופש, אוי, אני נכנסת. הייתה הגן העדן שלנו. גן העדן, המשפחה, וכל מה שהיה לנו בחיים זה היה הדסים. אבל עכשיו שאני נפגש עם המשפחה שלי, שזה הדסים, ומדברים על העבר, וכולם נפתחים עכשיו. איזה סיפורים של שואה, של משפחות, של בעיות. איך גדלנו ביחד, וצמחנו לכזה, הדבר הזה לא יאומן, זה הסיפור של הדסים.